יש ניסוי מפורסם שרץ ברשת. קבוצת חוקרים הכניסה 5 קופים לכלוב. באמצע הכלוב עמד סולם, ובקצה הסולם מונח אשכול בננות. בכל פעם שאחד הקופים ניסה לעלות בסולם ולהגיע לבננות, החוקרים הטיזו מים קרים על שאר הקופים. מהר מאוד למדו הקופים שאסור לעלות בסולם. בשלב הזה החליטו החוקרים להחליף את אחד הקופים בקוף חדש. ברגע שהקוף החדש ניסה לעלות בסולם ולהגיע לבננות, שאר הקופים החלו להקות אותו כדי למנוע ממנו לעלות. מהר מאוד למד גם הקוף החדש שאסור לעלות בסולם. וכך, אחד אחרי השני, החליפו החוקרים את כל הקופים המקוריים בקופים חדשים. בכל פעם שקוף חדש נכנס לכלוב, הקבוצה לימדה אותו בכוח שאסור לעלות בסולם. בסופו של דבר, נשארו בכלוב 5 קופים שיודעים שאסור לעלות בסולם, אבל אף אחד מהם לא יודע למה. תשבו כאן, אני כבר אבוא לפנות אחר. מה, אריאלי בא איתכם? תגיד, יואב, לא באת כבר לזום איתה משהו? לא, אחי, לא יודע, לא מתאים. רגע, מה, אני לא מחוברת. יואב מאוהב בשיר. מה אתה אהב? נואב. אני חמודה. בוא, יואב, אתה רק במלצריות מתאהב, אה? מה את מדברת? כן, אני לא אוהב אותה. אה, כי צריך להחגיש שיר שלך. פעם זה. זה רק בגלל שיואב לא היה לו את הביצים להביא לו אותו. בסדר, דוד. מה הקטע, אחי? מה אני אעשה, אחי? אתה פשוט לא יודע לעשות את הצד הראשון. זה לא קשור, כי אם תגיד לא, סתם יהיה פדיחה כל פעם שנשאר פה. מה שתגיד, אחי. אותי זה לא היה מביך. זה אחי, כי אתה גבר גבר. אחלה, את יודעת. תגידו, זה סבבה שאני אוכל, נכון? זה לא שלנו. אה, יותר טוב. כן, אה? תקשיבו, אתם ראיתם את שיר היום? וואי, וואי, אה? יואב, אתה חייב לאכול חלבון. אני לא מבינה מה כולם מתאהבים, אני ממש מעצבנת בעיניי. אתם אוכלים את זה? תגידי, יש מצב לקצת מיונז? זהו? אני חושב שאני מואב. יש
שווינג זה שווינג. כן, תום. נדב, וואנה, איזה קטע, מה אתה עושה פה, אחי? סתם, יושב פה עם חברים. קיר, זה אריאל, הוא בדיוק חזר מטיול של 8 חודשים כזה, במזרח. אריאל, זה תום. מה קורה? מה השם? תום, אחי, תום. אתה עדיין עובד פה בזרוקה? כן, כן, אני בדיוק סוגר שם 2 אחי. היום קידמו אותי להיות סגן מנהל. מזל טוב, אחי. מה, הבא, חנות שטיחים שם? מה, אחי? לא, אני עובד בבורסה. מה איתך, השתחררת? כן, האמת השתחררתי עכשיו, אני קצת מתעסק עכשיו במוזיקה וזה. וואלה, אתה לא מפסיק להפתיע. אנחנו צריכים לשבת מתישהו, אני באתי. בדיוק, אחי. טוב, אז אני חוזר לשולחן. רגע, מה הבעיה? תשבו שבוע הבא, מה? כן, שבוע הבא. כן, אפשר, אם אתה... תקשיב, מבחינתי אין לי בעיה, אבל... תן לי רגע לבדוק ביומן שלי. תראה, ראשון ושני, אני בצפון, בכנס של העבודה. איך אתה בשלישי? בשלישי יש לי משמרת כפולה במסעדה, איך אתה ברביעי? אני בבריתה של האחיינית. מזל טוב. תודה. בחמישי? בחמישי, אני מופיע עם הרכב בנהריה. אז אין מצב. אז סופש פחות מתאים. כן, פחות טוב. פחות. אולי בראשון. ראשון... יש יום הולדת לאיזה חבר, אנחנו עושים לו ערב קריוקי כזה. וואלה. אחי, אנחנו ביטלנו את זה, אתה לא זוכר? לא מספיק בריטני ספירס? כן. וואלה, אז שכחת. ראשון? כן, ראשון. אז... אז נדבר ראשון. נדבר, אחי, נדבר, תרים אליי טלפון ראשון, אחי, טוב, נהיה יותר חכמים. בסדר, גמור. טוב, אז אני אחזור לחבר שלי, אז יאללה. ביי. טוב להכיר אותך. מה, מי זה היה? סתם, אני. בתיאבון. מה עם הסכום, מוטר? בסדר. בקיצור, הבוס שלי מכניס אותי לחדר שלו, רועי והילה עומדים שם בחוץ, אחי, לא מבינים מה קורה. אנחנו מתיישבים על הספה שלו במשרד, שמע, הספה, אחי, מה זה מפנקת? אוקיי. לא סתם ספה, מתן, ספה מבד משי כזה, נושם? ומה הוא אמר לך? ואז הוא מושיב אותי על הספה שלו, ועוצר אותי שנייה, ואז הוא מוציא את העט שלו. עכשיו אני מסתכל עליו ולא מבין מה הוא רוצה ממני. ואז הוא אומר לי, מתן, מעכשיו, העט הזאת שלך. כל מה שאני ארצה לכתוב, אתה תכתוב. ואז הוא לוקח את היד שלו, שם אותה על הכתף שלי, אומר לי, תום, מהיום, אתה יד ימיני. הפך אותך למזכירה שלו. לא, אחי. הפך אותי לסגן מנהל. זה מישהו אמר לך? לא, הוא לא אמר לי את זה ככה ישר כמו סרגל. אתה יודע, יש לו בעיה עם מס הכנסה, הוא לא רוצה שיגלו שזו חברה אמיתית, סך הכל. אתה מבין? תום, תשמע, יש משהו שאני צריך לספר לך. ספר. אז ככה. אני ואביב, אז אנחנו ב... רגע, אחי, רגע. פשוט מהעבודה. מה, אחי? אז ככה. אני ואביב... שנייה, שנייה. אני איתך. רוצה אולי לסיים את זה רגע? לא, לא, אחי, אני איתך, נדבר. אז ככה, אני ואביב, אנחנו... שנייה, אחי, שנייה. כן, תמשיך, אני איתך. אז ככה, אתמול אני ואביב... שנייה. תמשיך, אני איתך. אז ככה, אתמול אני ואביב... שנייה. תמשיך, אני חייב. אז ככה, אתמול אני ואביב.
הניסוי הזה היא שהוא מעולם לא קרה. הניסוי הזה צוטט ותואר בכל כך הרבה הרצאות ושיעורים, אבל אף אחד לא טרח לבדוק מה בדיוק המקור שלו. כנראה שהיה אדם אחד שהעלה את התיאור של הניסוי הזה לרשת, וכולם פשוט שיתפו אותו בעברון מוחלט, בלי לבדוק שום דבר לגביו. בסוף כולנו קופים, אה?